מהימים הראשונים שלנו בגזרה, בעצם בדרום הר חברון אמרו לנו שיש מדיניות חד משמעית שעל ציר 60, כאילו, הציר שמחבר מבאר שבע לירושלים ועובר כאילו בגזרה שלנו, בכלל כל הכביש הטבעתי מסביב ליאטה, זאת אומרת כביש 60 וכביש 317, אסורים לתנועה בעצם של פלסטינים, זאת אומרת אסור לשום רכב לעלות על הציר כאילו. עכשיו מה שזה היה אומר זה שכשאנחנו נגיד היינו בגלה בסיור כאילו והיינו נוסעים ככה הלוך חזור בציר, כל רכב שהיינו תופסים רכב פלסטיני או שמנסה לעלות כדי לנסוע על הכביש או שמנסה לעלות כדי לחצות את הכביש, אז אנחנו עוצרים אותו כאילו, ומה בדיוק עושים הלאה, בסופו של דבר זה היה הבעיה, שזה לא הייתה מדיניות ברורה כאילו. אז בהתחלה כאילו היינו רק לדוגמה לוקחים את התעודת זהות, בודקים אותה מול החמל ומשחררים את הבן אדם, מחזירים אותו חזרה לזה. אבל מהר מאוד ראינו שזה לא נותן שום דבר כאילו, אז לצורך העניין היינו לו, כאילו עוצרים מכונית, לוקחים לו את התעודת זהות, כאילו אומרים לו להישאר שמה, לוקחים לו את המפתחות של האוטו ונוסעים כאילו. אבל אחרי כמה זמן גם שמנו לב שאנחנו חוזרים ולפעמים אין שם כבר את הרכב, גם היינו חוזרים אחרי, לא יודע, שעתיים לפעמים, לפעמים יותר. וכשכאילו ראינו שרכבים בורחים לנו גם ככה, אז מה שהתחלנו לפעמים לעשות זה להוציא את הפיוזים של החשמל מהרכב, כאילו ככה הרכב לא יכול להתניע. ואז לפעמים היינו עוצרים נגיד 5-6 מכוניות בסיור, אז בסופו של דבר יש לך שקית של פיוזים כאילו, ואז אתה בא להחזיר את זה לבן אדם, והוא אומר לך, אני לא, מאיפה אני יודע מה שלי כאילו, אתה אומר לו, לא יודע, תחפש כאילו. זה כמובן במקרים שלא היינו זורקים את תעודות זהות ואת הפיוזים מהחלון כאילו, תוך כדי נסיעה. זה גם דבר שקרה כאילו. מה זאת אומרת? מי עושה את זה? חיילים? מפקדים? למה? אז זהו, שסיור לפעמים זה לא היה בהכרח קצין או מפקד כאילו, זה גם היה יכול להיות חייל שם בתור מפקד של המשימה הזאת, אבל למה כאילו? סתם, כי אתה יודע שאתה כבר לא תחזור לנקודה הזאת, אתה לא רוצה להסביר אחר כך למה יש לך שקית של פיוזים, אתה זורק את המחלון. אז